שאול גור. יש לי הכבוד לעמוד בראש כיושב ראש המערכת העסקית של מרום גולן. אני רוצה לברך את כולם לשנה טובה. אני ז'ני, מטע מרום גולן, חבר קיבוץ, עובד במטע כבר 10 שנים, כן, מנהל תפעול ורכש לפי ארגון חדש, גם מרכז קטיף. שנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל. נשב אותה, לא כתפס ישראל, לליחים מושרים לנו, ושיהיה ברי סקף. יש לנו עוד צוות קבוע. ליגת לשית, שביוכי בחזרה לרייס. איפה של דקפי, שטילו אותו מכל דסם יוחס. דפקי. כן, דני, תגיד שנה טובה. תאכל. לא, עכשיו נשב אותה. שנה יותר טובה מהשנה הקודמת, בריאות והצלחה. ואני הכי אוהב את הזריחות בבוקר, בירידה ככה בדרך למטה. ואת העבודה עם האנשים. מה שאני הכי הרבה אוהב זה המקצוע שלי. אין משהו אחר. העבודה, כמובן. מה, יש עוד דברים שאוהב בחיים חוץ מהעבודה? בטח. מה שאומר? תהיה לנו שנה טובה עם הרבה יבול. שיהיה שלום, סוף כל סוף, שגלעד שליט יחזור. תעשה קאט, הלו. קאט. אותו לקראת חג ראש השנה. אני מקווה שיהיה שנה טובה לכל עם ישראל, לנו גם, ושנעבוד יותר לחקלאות, בגלל שזה מאוד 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 חשוב לנו. אני טיפוס די מרובע, אז אני חולה על זה שהשורות ככה... עם כל הקושי של להיות חקלאי זה דבר מאוד קשה, אבל לחקלאי יש יתרון אחד, הוא תמיד אומר ששנה הבאה יהיה הרבה יותר טוב. היבול יהיה יותר טוב. אנחנו מצלמים סרטון לכבוד ראש השנה, אתה רוצה לברך? לברך תניה, בגלל שאני עובד מרום גולן. מה אני אוהב? אוהב את הכל, מה שטוב. מה טוב? מה שטוב הכל אוהב. משהו רע אני שונא. שיהיה לכם שנה ברכה ומתוקה. אם הייתי יודע שאתם באים הייתי מביא לפחות קצת דבש. דבש טבעי ואמיתי. זה הולך למס הכנסה? ישר. ישר זה טוב. אם זה מס הכנסה אני מתחיל. שתהיה לנו שנה טובה. שיהיה רק טוב. חקלאים תמיד מתפללים לטוב. ותהיה שנה טובה, בטוח, מוכרח להיות. מה צריך לאחר? בוא'נה, שיהיה שנה טובה, זה הכי חשוב. זהו, אין לי הרבה מה להגיד. המשחקים עם הילדים. מה שראיתם עכשיו אני ויועד. הנה, הולך לתפוס אותך נראה לי, תיזהר. בוא. שאומרים לך בוא, תבוא. רצינו לאחל לכל עובדי ומנהלי חקלאות בנטל שנה טובה והרבה אושר לכולם. עג'מי ופיק, עובד בבקר ברום גולן, שנה טובה. ושנה טובה לכולם. שיהיה חג שמח לכולם, שנה טובה, וניפגש בשמחות, בגדול. אני עובד בנוי, אם עוד לא הבנתם. מה רגע, מצלמים אותך? כן. פעם ראשונה שאתה עובד? ולשנה החדשה, אני יודע. אני מקווה שיום אחד אני אשב על המכסחת וכל הילדים יקראו לי שלומי כמו שקוראים דוידי. אני רוצה לברך את כל מרום גולן, שתהיה שנה טובה ומתוקה. שנמשיך להיות הקיבוץ הכי יפה. שתהיה לנו שנה טובה, שלום. שנה טובה לכולם, ורק בריאות ואושר. שנה טובה לכולם, לכל העובדים, לכל החברים, לכולם. שיהיה חג שמח. שנה הבאה, אני כפה ירימה.
שנה טובה, שנה טובה. אני נגזלה, לא מכירים אותי כי אני מאחורי הקלעים. אני רוצה קודם כל לברך את כל העובדים שלי, את כל הצוות שלי, שבמיוחד בשנה האחרונה עובדים תקופה מאומצת ומיוחדת של בישול בתנאי מחנאות. בתיאבון! משהו, מזל טוב, שנה טובה וחג שמח לכולם, ברוכים הבאים. הרבה בריאות, אוהבת אתכם מאוד, ואני מקווה שעוד חודש שניכנס למטבח החדש, יהיה לכולם הרבה יותר קל, נקי, נחמד, ובכלל אני רוצה לברך את כל עובדי מרום. תודה לכולם. שנה טובה. אני מברכת את כולם לשנה החדשה, שימשיך להיות כיף כמו שעכשיו. שנה טובה לכולם, אוהבת את כולכם, ותודה לכם. שלום, אני באסם, אני מרחל לכולם שנה טובה, שיהיה שמח לכולם, בית האוכל. תברכי. שנה טובה לכל קהילת מרום גולן, צעירים, מבוגרים, חדשים וישנים. אני מאחלת לכולנו חיי קהילה מאוד עשירים, חיים עשירים, ושיהיה לנו הכי טוב שבעולם. אתה מצלם אותי? שלא יהיו לנו מלחמות, שיהיה אושר ושמחה, וגם לקיבוץ וגם כמובן לצוות המטבח המקסים ולכולנו, שיהיה לנו רק טוב. שנה טובה לכולם, שיהיה שלום, שיהיה רק... טל, אני מנהלת הקניונית בן זיוון, ושיהיה לכולנו שנה טובה ושמחה ומתוקה, ובריאות ואושר, ושיהיה לכולנו בהצלחה. מתי צריכה ללדת? עוד חודשיים. לך בטוח תהיה שנה טובה. כן, התחלה טובה לפחות. שלום לכולם, אני מאוד מתרגש לברך אתכם. אחרי שנתיים בתפקיד אנחנו מצליחים לעשות אירוע לקראת השנה החדשה, מה שלא עשינו שנה שעברה. אני מקווה שנהפוך את סגנון האירועים האלה לאיזושהי מסורת. נמצא בתפקיד שנתיים שאני יכול לסכם אותם בתור שנתיים מאוד מעניינות ומאוד מאוד מאתגרות. השנתיים שאני בקיבוץ נראות טוב מבחינה עסקית, ואני מקווה שהם ימשיכו, והם נראות טוב לא בזכותי רק, אלא הרבה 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 מאוד בזכותכם. אני רוצה להודות לכם, אני נהנה לעבוד איתכם, אני מקווה שגם אתם נהנים לעבוד איתי, והרבה תודות כמובן מגיעות למשפחות שתומכות בכם, לבנות זוג, בני זוג, לילדים. הם לוקחים חלק מהמסע, גם אם לא באופן ישיר אז באופן עקיף. אני מאחל לכולנו שנה טובה ושנמשיך לעבוד טוב ביחד.